פיצה. שלום, אני רוצה להזמין פיצה. אני רוצה פיצה עם עגבניות וזיתים ובקבוק קולה. וואי, איפה הפיצה? מה זה? כמה זמן? אוף, תודה רבה. אהלן, מה קורה אחי? שלום, מה נשמע? בוא כנס. תודה אחי. כיף. וואי, תשמע, אין לי כסף, אין לי גרוש, אין שקל. רגע, חכה. וואי, אין לי כלום. תשמע אחי, אין לי כלום, מצטער. שמע, אתה יכול לשלם עם טיפר. כדי לשלם עם טיפר פשוט צריך לפתוח את האפליקציה ולסרוק את הקוד של השליח. ברגע שהגעתם לעמוד התשלום של טיפר, אתם בוחרים את הסכום שאתם רוצים לשלם ואת המטבע, ואז לוחצים על טיפ. לאחר מכן אתם מגיעים לעמוד התשלום של פייפל, שם אתם מכניסים את השם משתמש והסיסמה. ברגע שזה נכנס לחשבון שלכם, אתם רואים את פירוט העסקה ולוחצים המשך. העסקה תאושר ותחזרו לטיפר ותראו את ההודעה. לאחר מכן תוכלו להשאיר פידבק איך הייתה העסקה וטיב השירות. וואלה, מגניב, תודה רבה. תודה בן אדם.